דן סיפר לי שבצבא הם הזמינו פיצה, זה הביא לי חשק, ואז הזמנתי את הפיצה הכי טובה מדון פדרו, והם אמרו לי שזה יכול לקחת עד 90 דקות. אחרי רבע שעה הם הגיעו, הפתיעו אותי, בכיף. אז יש פה את הפיצה עם שתי תוספות, בצל ותירס, וכמובן גם בקבוק פנטה. בתיאבון.